מכללת אורנים יושבת ביער אלכסנדר שבין קיבוץ שער העמקים וקריית טבעון. היא הוקמה ברוח חזונו של הבוטנאי יהושע מרגולין, אשר כונה בחיבה הדוד יהושע. מרגולין חבר אל מייסדי סמינר הקיבוצים על מנת להקים מוסד שמטרתו היא הכשרת מורים ומחנכים. רוח אורנים, שהחלה מנשבת ב-1951, צמחה מתוך הזדהות עם ערכי העבודה והעמל, נאמנות למפעל ההתיישבות ושאיפה להכשיר מורות ומורים בעלי השכלה רחבה, ראיית עולם הומניסטית ואמונה בשוויון ערך האדם. ברבות השנים הפכה אורנים למוסד אקדמי המעניק מגוון תארים במדעי הרוח והחברה, באומנויות, במדעים וכמובן בתחום החינוך. כמו כן, העניקה המכללה אין ספור תעודות הוראה, והכשירה אנשי ונשות חינוך לילדים בכל קשת הגילים, תוך התמקדות בתחומי ההשקה שבין חינוך לחברה. כיום פוקדים את הקמפוס השוקק של אורנים כ-3,000 סטודנטיות וסטודנטים לתואר ראשון ושני, וכן בעלי תואר אקדמי המבקשים הסבה מקצועית להוראה, לצד אלפי משתתפי תוכניות חוץ אקדמיות ונוער שוחר מדע. באורנים סגל מוביל ומעורר השראה, שרואה את החינוך כשליחות, את הסטודנטיות והסטודנטים כשותפים לדרך, ואת העיסוק במחקר בתחומי התמחותו כמרכיב חשוב בהתפתחותו המקצועית. הלימודים באורנים מטפחים חשיבה ביקורתית ויצירתית ומעורבות בנושאי חברה, קהילה וסביבה. לצד וביחד עם הפעילות האקדמית משולבים באורנים מרכז קהילה, מנהיגות והשראה, כמה, המאגד פעילות נרחבת בחברה ובקהילה בישראל, בית ספר בינלאומי, גן בוטני רחב ידיים, גלריה לאומנות ישראלית, מרכז למצוינות רב-תחומית למחוננים ומרכז יזמות טכנופדגוגי. תלמידי המכללה מגיעים מכל חלקי החברה הישראלית ונהנים משירותי תמיכה לתלמידים בעלי צרכים מיוחדים ומתוכניות מיוחדות המיועדות לשילוב אוכלוסיות מגוונות, ובהן עולים וותיקים, יהודים וערבים, חילוניים, דתיים וחרדים. באורנים יוצאים לאור שני כתבי עת אקדמיים, משדרת תחנת רדיו ופועלים באורח קבע בית ספר תיכון, מכינה קדם צבאית ותוכנית מנדל למנהיגות בצפון. בעשור השמיני שלו מהווה המרכז האקדמי לחינוך וחברה אורנים מוקד ליצירה, מחקר ועשייה חברתית, ומוביל את החינוך בישראל.